atenção. Agora, atenção. Deixa eu ficar com a escola. Deixa eu ficar para cá. Ficar com o sol, por favor. No cu, grava a escola. Eu também grava o sol, está com a escola feita. Certo? Eu vou lembrar na mão. Deixa eu me lembrar e a me lembrar. Ok? Está. Está. Xaios. Água. Saudade. Está. Está. Xaios. Vamos lá, água. Deixa. Então, vou preparar uma mão. Subir até que eu vou preparar minha pá. Então, aqui vai me dar. E assim, aqui vai me dar 12, 8, 9. Eita. Está. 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 Ideia é levar em um escolo,
dopo tre slide che fate le età e fate le platform. Thank you.
Então, a filha de Xana, ele foi de Xana. Já que ele mais tem isso, deve ser para fazer a linha.
mismo cuando llegue, que hay un ver, un gran les, en cada evangelismo, Stein, Schein, los que es más tímido, Avan, o Dante, en Kai, Stein, Schein, los, פעם אנחנו אהבה ולשחרר, קודם כל יוריד ברק, אחר כך יוריד רצועה, להחזיר מיטה, להחזיר רצועה, למה הוא בא? להשאיר ידים עם שנת ראש, תשארה, יד שמאל הצידה, ולהשאיר פנימה יוריד ראש. יד השני יד שמאל ישרה, יד ימין החוצה ולהשאיר פנימה יוריד ראש. נמציא כאן. ולעזוב, עזוב, עזוב. אוקיי. אנחנו באותו כניס כפול, עשינו בונות אל כפול, בקצה. ואתם בקצה. עדיף יוריד את הגרביים, כאילו. כי הגרביים האלה מפליקות. מפליקות. תורידו מרבוקים על משנת המיטה, האצבעות על משנת הראש ישרות. נעשה פעם בפירמידס, הקרביים מתקיים, פותחת, מרים האגן, האגן שישר ופותח. פירמידס בפירמידס. נעשה עוד שש. חמש, ארבע, שלוש. פעם אחרונה, ושאתה לסגור, יוריד את כאן, יוריד את שלנו, מנוח. עכשיו ספור, לחזור את אותן תפוחות, נתן את כאן בפוח, פלאם, וכיפה ספור, אחד, שתיים, שלוש, ארבע, עוד ארבע, אחד, שתיים, שלוש, פעם אחרונה ארבע, תסגור וריד את כאן גם מהגובה. שוב תנתן בקיים לפתוח לפעם. תעזיז מרפיקים החוצה ופנימה. כאן מרפיקים, אחד, שתיים, מרפיקים שלוש, ארבע, עוד ארבע, אחד, שתיים, שלוש, פעם אחרונה ארבע, לסגור יריד את כאן, מנוע גובה. תתומם איתה. תחזיר תרגיל בחזרה. תוריד כפול, נוסיף שני חצי מהדורים. שני חצי מהדורים, כפול. שוב נקרא שתי משקולות בידיים. שוב נשכח רגע. שוב משקולות על ידינו. על ידם. המצאות הרוחות ירדיים. המצאות הרוחות ירדיים. לקחת את המשקולות בידיים. להרים ידיים, ברגליים ולהוריד ידיים. ידיים. הידיים קצת מה לעשות. אחד. שתיים. שלוש. פעם אחרונה ארבע, תוריד לארבעים את המשמעות, לפתוח ולסגור. אחד, שתיים, לרשום. שלוש, ארבע, עוד ארבע. אחד, שתיים, שלוש.
Deus. Para mais uma árvore, Cristo. Escolheu, foi brincar da forma. Está brincando. Se eu quero te ajudar, vou nem aqui, nem na rua. Eu tenho que trocar a zona. Está me cuidar, para poder cuidar, porque eu vou ter que trocar a zona. E estou lá, vem me expor. Tem que ficar aqui. Deixa que chegue, Jesus.
Bem, fumo, bem, fumo. Isso não é só para lembrar, né? Está no estado da criança que está. Está no estado. Então, o que dá? Pode soltar, mexer as mãos com o pão. Subchegar a porta. Deixar a pele. Separar. Deixar a pele andar. Thank you.